שלום לכולם וברוכים לפרק 23 של הסדרה מבינים רשתות. היום אנחנו הולכים לצלול לתוך עולם לגמרי בלתי נראה, אבל כזה שמקיף אותנו פשוט בכל רגע נתון. העולם המרתק של הרשתות האלחוטיות, או אם תרצו, Wireless Local Area Networks. תראו, כאנשי רשתות שעוסקים בתקשורת ביום-יום, אנחנו הרי רגילים לחשוב על כבלים. סיבים, כבלי נחושת, חיבורים פיזיים שרואים בעיניים, אבל מה בעצם קורה כשהמידע שלנו, כל הנתונים, פשוט מרחפים להם באוויר הפתוח? שווה לעצור רגע ולחשוב על זה. איך מכשיר מצליח להוריד גיגה-בייטים שלמים של נתונים, פשוט מתוך האוויר הריק, בלי אפילו כבל אחד קטן לרפואה? עבור רוב האנשים בחוץ, הווי-פיי נראה כמו איזה קסם טהור. אוקיי, אז בואו נצלול לזה. למה? כי מאחורי הקסם הזה מסתתרת טכנולוגיה סופר מובנית ומוקפדת, שדואגת שהכל יעבוד בצורה לא רק מהירה, אלא גם בטוחה. אז הנה מפת הדרכים שלנו לסקירה היום. אנחנו הולכים לעבור על 5 שלבים. נתחיל במושג שנקרא המרחב הבלתי נראה, משם נמשיך לתדרים ותקנים, נכיר את הרכיבים הפיזיים עצמם, נדבר קצת על חוקי התנועה באוויר, ונקנח בחומת ההבטחה החשובה כל כך. בואו נתחיל. שלב מספר 1, המרחב הבלתי נראה. איך אנחנו בעצם עוברים מחוטים פיזיים לגלים? אז מה זה בעצם ויירלן? ההגדרה היבשה אומרת שזו רשת מקומית שמשתמשת בתדרי רדיו, מה שאנחנו קוראים לו RF, בשביל לשדר נתונים במקום להסתמך על כבלים. עכשיו, מה שבאמת מדהים כאן הוא שלמרות ששיטת המסירה שינתה צורה לגמרי, הרי זרקנו את כבלי הנחושת שמקבעים אותנו למקום ועברנו לגלי רדיו באוויר, המטרה הסופית נשארה בדיוק, אבל בדיוק אותה מטרה. אנחנו עדיין רוצים לחבר בין מכשירים ולאפשר להם לתקשר. בעצם, רק השכבה הפיזית השתנתה מגלים חשמליים בתוך כבל לגלי רדיו באוויר. כל הלוגיקה של הרשת מאחורי הקלעים נשארה בדיוק אותו הדבר. מה שמביא אותנו לחלק השני, תדרים ותקנים. איך בעצם מגדירים את גלי האתר? ברור לכולנו שאי אפשר פשוט לזרוק נתונים לאוויר ולצפות שזה יעבוד בלי חוקים. כשאנחנו מדברים על תדרי רדיו ברשתות אלחוטיות, אנחנו פוגשים בדרך כלל 2 כוכבים מרכזיים, תדר ה-2.4 גיגהרץ מול ה-5 גיגהרץ, וההבדל ביניהם הוא מהותי. תראו, התדר הנמוך יותר, ה-2.4, מציע לנו טווח כיסוי הרבה יותר רחב. הגלים האלה יודעים לחדור קירות ומכשולים בצורה לא רעה בכלל, אבל המהירות שלו יותר איטית, ויש שם המון הפרעות וערוצים שחופפים אחד לשני. לעומת זאת, התדר של ה-5 גיגהרץ נותן מהירויות אדירות, המון ערוצים פנויים וביצועים מאויים. הבעיה שלו? הטווח שלו קצר משמעותית, והוא הרבה פחות מוצלח כשצריך לעבור דרך קירות בטון או מכשולים פיזיים אחרים. וזה ממחיש בצורה מבריקה עד כמה הכל חייב להיות מאורגן. הרי אנחנו צריכים שכל המכשירים בעולם ידעו לדבר באותם תדרים ועם אותם חוקים, נכון? בדיוק בשביל זה, ארגוני התקינה יצרו משפחה שלמה של תקנים. משפחת התקנים שנקראת 82.11 היא בעצם הסט האוניברסלי של פרוטוקולי התקשורת לווי-פיי. זהו ספר החוקים העליון שמכתיב אחד לאחד איך תדרי הרדיו האלו פועלים, וזה תקף גם לתקנים הוותיקים וגם לתקנים המודרניים יותר, כמו 82.11 AC, או התקן החדש שרובנו מכירים בתור וי-פיי 6. אנחנו עוברים לחלק השלישי, הרכיבים הפיזיים, הציוד שממש תופס את האות הזה באוויר. למרות שאנחנו כל הזמן אומרים שזו רשת אלחוטית, היא עדיין חייבת עוגנים מוחשיים בעולם האמיתי כדי לייצר וללחוט את הגלים. אז מה אנחנו בעצם צריכים שם? קודם כל, אנחנו חייבים כרטיס רשת אלחוטי, ה-Wireless NIC המוכר, שמתממשק למכשיר הקצה. מעבר לזה, יש את נקודת הגישה, ה-Access Point. היא בעצם מתפקדת כמו גשר המחבר בין האוויר לבין רשת הקבלים הארגונית. אצלכם בבית תמצאו בדרך כלל נתב אלחוטי שעושה את כל זה במכשיר אחד. ואחרון חביב, הגיבורות האמיתיות, האנטנות. הן אלו שלוקחות את האות החשמלי, ממירות אותו לגלי רדיו שמשודרים לאוויר, וכמובן עושות בדיוק את הפעולה ההפוכה כשהמידע חוזר אלינו. נתקדם לשלב הרביעי שלנו, חוקי תנועה באוויר, או איך למנוע כאוס מוחלט. תחשבו על זה רגע. ברשת קווית מסורתית, לכל מכשיר יש את התווך שלו, אז אין ממש בעיה של התנגשויות. אבל באוויר הפתוח, כולם נמצאים באותו מרחב וחולקים בדיוק את אותו ערוץ. אז כדי למנוע בלגן, קיים מנגנון מרכזי שנקרא CSMA/CA. אני אוהב להשתמש כאן במטאפורה של חדר צפוף. דמיינו שאתם במסיבה עמוסה באנשים. אם כולם יתחילו לצעוק באותו זמן, אף אחד לא יבין מילה, נכון? אז מה עושים? פשוט מקשיבים. מחכים לראות אם מישהו אחר מדבר כרגע, ורק כשנוצרת איזושהי שתיקה, אז מתחילים לדבר.
המנגנון הזה עושה בדיוק את אותו הדבר עבור מכשיר הקצה. הוא תחילה מקשיב לרשת האלחוטית. רק אם התדר פנוי, הוא משדר את הנתונים, וככה אנחנו חוסכים התנגשות שהייתה הורסת את המידע ומכריחה אותנו לשדר הכל מחדש. התהליך הזה נבנה ממש שלב אחרי שלב. כשמכשיר רוצה להצטרף לרשת, הוא קודם כל עושה צעד ראשון ומאזין לערוץ האלחוטי. הצעד השני הוא לבקש רשמית גישה, כדי שהוא יוכל לשדר את הנתונים שלו. והצעד השלישי והאחרון הוא תהליך ההתחברות עצמו, ה-association, מול נקודת גישה. ברגע שזה קורה, המכשיר הופך סוף סוף לחלק פעיל ומורשה מהרשת שלנו. והגענו לחלק החמישי והאחרון בסקירה שלנו, חומת ההבטחה, איך לנעול את הדלתות כשהן בלתי נראות. תראו, אם יש אתגר מהותי אחד ברשת אלחוטית, זה העובדה שהמידע משודר פשוט לכל עבר. טכנית, כל מי שיושב בקרבת מקום יכול עקרונית לצוטט לכם. לכן, כשאנחנו בוחנים את האבולוציה של הצפנת הווי-פיי, ההתקדמות פה היא פשוט הכרחית. פעם השתמשנו בתקן שנקרא WEP, אבל בינינו הוא כבר נחשב מיושן לחלוטין ופגיע מאוד, וזו חתיכת היסטוריה שצריך לשכוח. כיום, בהווה, סטנדרט ההבטחה המרכזי ששולט ברשתות הוא WPA2, שנותן לנו הגנה מודרנית ורצינית. וכשאנחנו מסתכלים אל העתיד ואל הציוד החדיש ביותר בשוק, המגמה המובילה היא כבר WPA3, שמציעה הגנה משוריינת ועמידה אפילו יותר נגד ניסיונות פריצה מתוחכמים והתקפות מילון. וכשבאים ליישם את ההבטחה הזו, קיימות בגדול שתי דרכים מרכזיות. המודל האישי, שמכונה PSK, לעומת מודל האנטרפרייז שנועד לארגונים. המודל האישי זה בדיוק מה שאתם כנראה מכירים מהבית או ממשרד קטן, סיסמה אחת משותפת שכולם פשוט מקלידים. אבל כשמדובר בארגון רציני, אי אפשר להסתמך על מפתח משותף יחיד. שם נהוג להשתמש במודל אנטרפרייז שמבוסס על פרוטוקול 802.1x בשילוב עם שרת רדיוס מאחורי הקלעים. בשיטה הזו, כל משתמש עובר תהליך אימות פרטני מול בסיס נתונים מרכזי, מה שמעניק למנהלי הרשת רמת שליטה והבטחה הגבוהה ביותר שיש. באותה נשימה, חשוב להכיר גם את מה שפחות עובד. ישנן שיטות שמנהלי רשתות לפעמים טועים לחשב שהן נותנות הבטחה הרמטית, כמו למשל הסתרת שם הרשת ה-SSID, או הפעלת צינון לפי כתובות המק של כרטיסי הרשת. אז הנקודה המכרעת כאן היא ששתיהן פשוט שיטות הגנה חלשות להפעיל. כל תוקף עם כלי סריקה ממש בסיסיים יכול בקלי קלות למצוא רשת מוסתרת, או לזייף כתובת מק מורשת כדי להיכנס פנימה. בקיצור, הטכניקות האלו הן פשוט לא תחליף להצפנה אמיתית ורצינית. לסיום, הייתי רוצה להשאיר את כולנו עם המחשבה הבאה. מכיוון שגלי האתר פתוחים וזמינים לכל מי שנמצא ברדיוס הקליטה שלכם, מי עשוי לשבת ממש עכשיו ולהאזין לנתונים לא מוצפנים בסביבה הקרובה? זו מחשבה שמשאירה אותנו עם הבנה עמוקה לגבי החשיבות העצומה של ההבטחה והשמירה על הרשתות הבלתי נראות שלנו. תודה שהייתם איתנו, נתראה בפרק הבא של מבינים רשתות.